גור איזה קוצים איומים, אתה עם הרגל מתקרב מדי. אתה יכול לקרב את היד שלך. מה? זהו, לא לגעת, תרחק מהכחי. מה זה קשה? אתה יודע איזה מסוכן זה? וואי וואי. אני קודם אסביר ככה קצת על החווה. מי שכבר היה בהסבר הקודם מוזמן לנסות להכשיל אותי בכל מיני שאלות מגוונות כדי שאני לא אחזור על אותם בדיחות. ואחרי שאני אסביר, אז אני ככה אתחיל לגזוז את האלפקה הנחמדה הזאת שתקה לנו. יאללה, אתה מצחיק את כל המשפחה שלך. נראה לי שכן. לא הולך לקרות לה משהו כל כך נורא. אבל היא כבר בכיתה מקרא. בכל אופן, אנחנו נמצאים בחוות האלפקות. למרות שאייל מסובב לנו את קוקו הלמה. לפני 26 שנה הבאנו את הלמות ואת האלפקות מדרום אמריקה, מרכס הרי האנדים, אזור מאוד קר, והבאנו אותם לחיות איתנו פה בנגב, חם, לכאורה, למרות שתכף יהיה קר, אתם תראו, כי אנחנו יחסית גבוה בנגב. וההסבר שנתנו לזה שהחיות המוזרות האלה, שבדרך כלל אנחנו רגילים לראות תמונות שלהם בקור ובשלג, טמפרטורות שם מגיעות למינוס 20 בקלות, אז למרות שאנחנו חושבים עליהן כחיות שמתאימות לקור, פתאום הן נמצאות כאן ומרגישות בסדר. ואייל ואני ננסה לתת לכם רמז, מי ששמע את ההסבר מקודם לא לגלות. אתם תגידו לנו איזה חיה זה מזכיר לכם. נבקש ממנו לשבת. שב. גמל. נכון, כמו שרוכבים על גמל וכזה, אז צדקתם. הלמות ואלפקות שייכות למשפחת הגמלים. יאללה, להציל אותך ממנו? עוד לא. בסדר. ומעצם זה שהם שייכים למשפחת הגמלים, לכל בני המשפחה יש התאמה מאוד יפה לבודד את עצמם מהסביבה, ולכן קוקו יכול להרגיש מצוין גם בטמפרטורות גבוהות וגם בטמפרטורות קרות. כאילו הוא מנתק איכשהו את הגוף שלו מהסביבה החיצונית, ומרגיש נוח גם בחום וגם בקור. האינדיאנים שבדרום אמריקה טיפחו משני זני בר של גמלים, אחד נקרא גואנקו והשני ויקוניה, את הלמה טיפחו, ועוד פעם אני מנסה לראות, אייל יעזור לנו להדגים למה הם טיפחו אותה. בואו נשים אותך עליו. אתה מספיק אומץ? יש? הופ, קוקו. ולמה? משתלה, אני מזיק חזק, פחות מסך. למה טיפחו אותה? ככה יש להם אווירות נהדרת והתנהגות נהדרת, כך שטיפחו אותם כחיות למסעות. באיזשהו שלב הדבר שהכי הרבה העבירו איתם זה דווקא מלח, כל מיני מלחות, מלח.
כל מיני מלחות שיש באזורים של האנדים הגבוהים, והביאו אותם לאזורים. פעם מלח היה משהו מאוד מאוד יקר, מאוד חשוב, מאוד יקר. רגע. לעומתם, תיקחו את האלפקה, ואחייל תחזיק אותו בכל צד. תיקחו את האלפקות לזה שיהיה להם הרבה מאוד צמר שמכסה את כל הגוף, ואפילו אני אתן לכם רמז. מה ההבדל בין למה לאלפקה? שלמה יותר גדולה. למה יותר חזקה? אוקיי, למה יותר חזקה? תעזרו לי עוד. למה יותר גדולה? למה הצמר שלה לא נעים ולא רך ולאלפקה זה? לאלפקה יש צמר יותר רך ויותר קטנה. אז יש לי פה איזושהי שאלה. לכאורה, הצמר גדל כל חודש בסנטימטר. אז אחרי שנה, 12 סנטימטר, אחרי שנתיים, 24 סנטימטר, אחרי 3 שנים. כמה זמן לא גזלתם לא, להם? אז אחרי שנתיים, לא, אני אומר מצב נגיד שלא גוזזים, ככה קשה לכם להתרשם, אבל יש פה יותר מ-12 סנטימטר של צמר בכל צד, כך שזה הרבה בלוף. לפנים יש חיה קטנה, היא במקרה בהיריון אז היא תראה ככה יותר שמנה. אני עובד עם מכונה שעושה קצת רעש, ולכן אני לא אוכל לשמוע שאלות שלכם, אז אני ברשותכם עם קצת סבלנות אני אוריד לקטע ואז אני אעצור ואני אסביר. היא קושרת אותך. היא תירק עליי או לא? כן. כן. אצלה יש לה צמר כל כך עדין שאני חייב להחליף סכינים, והצמר העדין עם הסכין לא ממש חדש, זה נתקע בין הסכין למסרק ולא עובד טוב. לא מול המקצוענים. לא, זה, ראיתי תראו את הזנב. למה הוא מספר לה את הזנב? ירדן כבר מספר לה את הזנב. אמא שלה לא תכיר אותה והיא מכירים שלה צריך להפוך אותה. זה היום. תכף הוא יביא לנו. איך קוראים לך? בן. אוקיי, בכל אופן.
בוא נסכם שהרבה כובעים, נכון? אבל התשובה הנכונה היא כמו שבן אמר 120. אני אמרתי. את אמרת, אוקיי. אז אם מתייחסים כבר למוצרים, אז זה באמת הרבה. שחור, לבן, אפור, נכון. בגדול יש לנו 32 גוונים טבעיים של צמר אלפקה שמחולקים בעיקר לארבעה צבעים בעזרת מסרקים, ואז מזרימה בתוכו אוויר, מזרימה בתוכו רוח בעזרת מפוחית, ואז מה שקורה שכל הלכלוכים הקטנים שנגרסים בקרדה, נכון, השלב הבא, שאלות? איתי? אוקיי, נמשיך לשלב הבא. פה יש לי דוגמה של סרט, הוא עוד לא אחיד ומסורק, אבל אני ככה יכול קצת יותר להתעלל בו. אם אני תופס את הסרט הזה ועכשיו פה מושך, מה יקרה? יקרה. תודה רבה.